עשה בטכנולוגיית SLS, Selective Laser Sintering, יש מספר יתרונות משמעותיים ביותר. את היתרונות האלה אנחנו נדגים באמצעות החלקים. דבר ראשון, המדפסת בטכנולוגיית SLS יכולה להדפיס בחומרים חזקים מאוד כמו ניילון 12, ניילון 11, חומרים נוספים. בזכות ההדפסה וההפקה אין צורך במבנה של תומכות. זה מאפשר לנו לעשות מבנים גיאומטריים מורכבים, כמו הברקט הזה שאנחנו יכולים לראות פה, שעבר תכנון ייעודי להדפסה בתלת-ממד עם אופטימיזציה טופולוגית, וכך קיבלנו את המבנה הייחודי הזה. בזכות ההדפסה וההפקה אין צורך בתומכות, ואפשר לעשות מבנים מורכבים שכאלה ולקבל חלקים פונקציונליים. דוגמה נוספת לזה אפשר לראות על ידי הבולם הזה, שבהדפסה אחת אנחנו יכולים לחסוך הרכבה, אפשר לראות את הבולם עם הקפיץ שהוא נדפס כחלק אחד, בהדפסה אחת, וקיבלנו חלק פונקציונלי בצורה הזאת. באופן דומה, אפשר לראות את המשטח הזה שמשמש כבולם, עם גיאומטריות מורכבות, חיצים והכל בהדפסה אחת, ללא צורך בהרכבה. דוגמה אחרת אפשר לראות כאן, בשרשרת הזאת, למעשה יכולנו בהדפסה אחת לעשות מבנה גיאומטרי מורכב מאוד, לחסוך את ההרכבה ולעשות בזכות איכות ההדפסה, רמת הדיוק הגבוהה וטיף פני השטח, לעשות שרשרת מורכבת בהדפסה אחת. דוגמה אחרת לחומר מסוג ניילון 11 אפשר לראות כאן. לחומר הניילון 11 יתרונות רבים, במיוחד איפה שאנחנו מחפשים גמישות גדולה יותר של החומר לוגשת ברייק, ואפשר לקבל מבנה בעל גיאומטריה מורכבת, אלסטיות גבוהה, ולקבל יתרונות נוספים מחומר אחר.